לרגע הזה. שנה של אימונים לא פשוטים, שדרשו מהם משמעת, תקשורת וגם מחויבות. רותם, איליה, איתמר וחבריהם נמצאים על הרצף האוטיסטי, ובאמצעות שיעורי צלילה מיוחדים שקיבלו, הם הצליחו לסגור מעגל בסיום שנת הלימודים, צלילה בשוניות האלמוגים של אילת. מיכל וסרמן הייתה איתם ברגע השיא ושמעה מהם איך דווקא שם, מתחת למים, הם מרגישים כמו כולם. שלום. זה הפעם הראשונה שאני עומד לצלול באילת. אני בחיים לא עשיתי צלילה כזאת בים הפתוח. אבל בהתחלה, שבכלל להכניס את הראש למים ולצלול, בלי לנשום. איך זה היה לך? היה לך מפחיד. מתרגש מאוד, מאוד. מרגיש שמן. אתה לא שמן, החליפה צבודה. האמת שחלמתי לדבר הזה, חיכיתי המון זמן לשמוע, אילת מגיע. כמעט שנה הם חיכו לרגע הזה, למסע מתחת למים, לרגעים שבהם סוף סוף יוכלו להשתחרר מהקשיים היומיומיים ולהרגיש כמו כל אחד אחר, כמעט כמו דג במים. איתמר, רותם ואיליה הם חברים בקבוצה של נערים ונערות שמוגדרים על הספקטרום האוטיסטי, כאלו שהחברה לא באמת יודעת איך להתייחס אליהם. ספקטרום האוטיסטי זה איזשהו נכות נעלמת, לא נראית. ואנשים לא מצליחים להבין שבן אדם שעל הספקטרום האוטיסטי, שהוא בתפקוד גבוה, ממש יכול להיות בן אדם מאוד איכותי, מאוד מצליח, יש לו קושי חברתי. הקושי החברתי הזה הוא לא רלוונטי כי הוא זה לצלילה. להפך, הצלילה בשבילו זה רק טוב. הילדים הללו לא מוותרים. הם לא נותנים לחסמים החברתיים והפיזיים לעצור אותם. לקראת הצלילה הגדולה באילת עם הדגים, הם בילו כמעט שנה בבריכה בבית הספר כדי להתכונן לרגע הגדול. איזה פעולה צריכים לעשות? פימפום. יפה, פימפום. איך אנחנו מפמפמים, יוסי? נחזים באף. כן, שאף? למה? אנחנו צריכים להבין, אנחנו לא עכשיו לא בתחרות, אנחנו לא לומדים מיד לצלול, יש לנו דרך ארוכה ארוכה, שהמטרה הכי חשובה זה קודם כל שאתם תהנו, וגם שתלמדו דברים חדשים. אני מדמיין שאני שוחק וכאן מתחמק מדברים מסוכנים שבים, כמו תודה, כבישים. הם לומדים בתיכון לאובק בחיפה, במסגרת שמאפשרת להם לרכוש מיומנויות חברתיות שהם מתקשים בהן. שיעור הצלילה בבריכה הוא חלק ממערכת השעות הקבועה. שתדל להיות אותנו ביחד, לא לבד, בסדר? דיברנו על נשימה, נשמים מהפה, דיברנו על העבודה עם הרגליים, ודיברנו על הפימפום, אוקיי? זו אחת מהתוכניות שבאמת מאפשרת לנו להוציא כוחות מאנשים שאולי במקומות אחרים באמת יותר קשה להם. מבחינתי, כשהם נכנסים לבריכה, זו כיתת הלימוד שלהם. יש כיתת לימוד יותר טובה מהמציאות? הוא היה צריך להתארגן, להיכנס למים, להתגבר על פחדים, להתמודד עם מצבים שאתה לא מכיר ולא יודע, ומאוד פחדת. נכון שהיו פעמים שפחדת? נכון, הרבה. הרבה פחדים היו בדרך. עכשיו שאני הולך לאלת, אני לא פוחד בה, אני מסוגל, בלי כאבר, בלי יכול. בואי נמלט מן האספלט. ועם הרצון והנחישות ובליווי האימהות, החוף באלת מתמלא עד מהרה בנערים ובנערות הנרגשים לקראת הפגישה עם העולם שמתחת למים. בואי נמלט. אני עוד מעט תהיה מוכן, בהצלחה לי. איך היה הלילה עם איתמר בחדר? היה כיף. עוד זה שהוא לחר כל הלילה שלו. כששמעתי שאם אתה צולל במים, אז כאילו שאתה, עכשיו אתה נמצא באמת בתוך גן עדן. אתה בגן עדן צבעוני.
ברור שאני מתרגש, אני לא יכול לחכות, כל הדגים באילת מחכים לי. בגיל הזה, לא, אף אחד לא ידע בכלל על הספקטרום האוטיסטי ותפקוד גבוה והדברים האלה, וזה היה אחר. כשאני הוסמכתי כמדריך צלילה, רק אז בעצם גיליתי על זה שאני על הספקטרום האוטיסטי. גם המדריך רן גילה בעולם שמתחת למים את השקט, גם הוא חווה את הקשיים החברתיים המתלווים להימצאות על הספקטרום האוטיסטי. הדממה שבתוך הים הביאה לו את השלווה שחיפש. קשה להשתלב בשוק התעסוקה, קשה מאוד לממש את היכולות המקצועיות. יש בעיות חברתיות לפעמים. זה היום אני רואה את זה בכל מיני מקומות, זה מתחיל להתקדם. בהייטק היום יש הרבה יותר מודעות לשילוב של חבר'ה על הספקטרום האוטיסטי בתחומים מסוימים. ועדיין יש תחומים שזה מאוד מאוד קשה להיכנס. אם לא הייתי פה בכלל, אז הוא היה עצמאי מאוד, שזה משהו מאוד חשוב. זה כמעט פסגת השאיפות, שאתה מגדל ילד מיוחד, שהוא יהיה עצמאי. אז אני מנסה כמה שפחות לעזור וכמה שיותר לחוות, להיות ביחד. הוא חושש קצת, אבל הוא יעשה את זה. זה מרגש אותי לראות שהוא עושה את זה. אני חוששת בפני עצמי, כי זו פעם ראשונה שלי. אז זה קצת מרגש אותי יותר מאשר אותו. מתרגשים? כן. מה אנחנו הולכים לעשות? לצלול היום. לצלול היום. לצלול בים הפתוח. לראות דגים. אלמוגים. אלמוגים. מקווה שאני אפגוש בקריש. מקווה שלא, אבל... ועוד כמה מילות עידוד וחיבוק אחד של אמא והנערים והנערות כבר עמוק בתוך המים. בצלילה זה נכנסים לתוך המים. כל הדיבורים האינסופיים שיש בחוץ, במים אי אפשר לדבר. במים, שקט. צוללים מתקשרים מתחת למים באמצעות סימנים מיוחדים. זו משימה מאתגרת במיוחד למי שגם מעל לפני המים אינם מצטיינים בתקשורת עם הסביבה. היה לו נורא קשה להיכנס, הוא התחיל בלא לא לא אני מפחד, ובסוף עשה את זה כל כך יפה. הוא רוצה נורא את היד שלי, הצללנו כל הדרך ביד ביד, ופתאום באמצע הצלילה פתאום הוא עזב לי את היד, והוא ירד לעומק, בהתחלה הוא מאוד פחד, והוא הסתדר עם הכל, עם הציוד, עם הנשימה, עם הזה. בינתיים מחוץ למים, דנה, אמו של רותם, מתפנה לחשבון נפש. מי שמילאה תפקיד ניהולי בכיר בטכניון, עזבה הכל והתמסרה לטיפול ברותם. היום היא מטפלת בהפרעות קשב וריכוז, ומנחה קבוצות של הורים וצעירים. בזכות רותם אני היום בעשר שנים, 12-13 שנים האחרונות, מה שאני עושה היום והתחומים שאני מתעסקת בהם היום, זה כמו שמש. רותם הוא המרכז והקרניים שאני עושה הם תמיד באיזשהו אופן קשורות אליו. פחדתי אבל התגברתי. תעזו ותגשימו את כל מה שתרצו. גם אם נדבע, נקום. נקום על הרגליים, נקום על עצמנו ונגיד, בסדר, זה קרה, עדיין ניכנס למים. אז עד שאנחנו כחברה נסתכל על איתמר, רותם, איליה וחבריהם, כעל חלק בלתי נפרד מאיתנו, הם ימשיכו לשבור את כל המוסכמות ולצלול, אבל גם לצוף מחדש. זה היה מדהים, עכשיו אני באמת מבין כמה זה לא מפחיד, זה פשוט אני הייתי בגן עדן. שמעתי באמת שקט, ראיתי את הדגים, ראיתי את האלמוגים, ואמרתי להם שלום. וגם אני באמת מתאים יום מחצילה. באמת מתאים. סימים.